שלום, משפחת הרסוף שלי, מה שלומכם? מעולה, תודה. תראו את הצוות שאיתי. שלום. צוות השופטים המכובד. אז היום גייסתי. לא איתנו. אני הולכת לצלם לכם סרטון שלי. מודדת לכם ידיים חדשים שעדיין לא יצא אפילו לכם לראות. אפילו למי שעוקב אחריי באינסטגרם, האמת אולי הוא קיבל הצצה קטנה. אז אם אתם עדיין לא עוקבים אחרינו באינסטגרם, אז אני מורת קו תחתון טרסוב, ג'וזף סטאר, די אמה ווי. תעקבו מיד. מיד תעקבו אחרי אמה באינסטגרם. צ'ולה חצ'ולה. אז היום גייסתי לטובת הול בגדי הים שלי את שני השופטים המכובדים. גם אם אני אראה לא משהו, הם יגידו לי את כל האמת בפרצוף. היה לי מאוד מאוד חשוב לצלם לכם את סרטון בגדי הים הזה ולמדוד לכם את בגדי הים, כדי שתראו שהקיץ הזה הוא שמח והוא כיפי והוא לכולם, הוא גם לנשים כמוני. אני לא ילדה, אני אישה שיש לה קצת שומן עודף, שיש לה סימני מתיחה, שהחזה שלה הוא כבר לא מה שהיה פעם, כי הוא העניק שני ילדים מהממים, והבטן הזאת היא הוציאה שני ילדים מהממים. הקיץ הזה לכולם, תרגישו בטוחות בגוף שלכם, תרגישו בטוחים בגוף שלכם, תהיו גאים בעצמכם, אל תתביישו בגוף שלכם, תשימו פס על כולם, אתם מהממים כמו שאתם, גם עם הסימני מתיחה, גם עם הבטן הקטנטנה, אתם יפים ומהממים, ואתם חלק ממני מהמשפחה, ואני משוגעת עליכם! בואו נתחיל בעול בגדי הים הזה! אני עוד לא בדדתי, תחכי! אני מאוד מקווה שלא תתני לי ציון 2, חמודה. אני הולכת להיכנס כל פעם עם בגד ים אחר, לדגמן אותו, הם לא יראו מה אני מודדת, וכל פעם שאני אבוא, נסיר להם את כיסוי העיניים, הם בעצם ייתנו לי ניקוד, מ-1 עד 10. בדיוק, מ-1 עד 10 לבגד הים שמדדתי, וכמובן ינמקו את בחירתם ואת הציון שהם נתנו. אך ורק את בגדי הים, לא נותנים ציונים על שום דבר אחר. אם המהממת, גם אם היא לובשת סמרטוטים, לא משנה מה היא שמה על עצמה, היא נראית מיליון דולר. אני הולכת למדוד את הבגד ים הראשון, תחזיקו לי אצבעות. מוכנים? כן. משפחת הרסוף שלי, חזרתי עם בגד הים הראשון. זה בגד ים שלם, התפרצות של צבע, לא חושף יותר מדי. תראו את הגב המאוד יפה שלו, יש לו כאן את האלמנט הזה, אני לא אגיד כדי לא לגלות, הם שומעים. והמחיר שלו מופיע לכם פה, אני לא אגיד בכוונה שהם לא יחשבו לדרג לפי המחיר. כל המותגים יהיו בתיבת המידע של הסרטון, אם תתעניינו בהם ותרצו בגד ים כמו שלי. בואו נראה מה יש לחדר השופטים הנכבד להגיד, אתם יכולים להוריד. וואו, איזה יופי של בגד ים, איזה גזרה מהממת, איזה צבעים מושלמים. איך את נתת לה כבר ציון כזה? איך את אוהבת את הבגד ים? למה נתת לי אחד? תקשיב. בצחוק, ימרה בצחוק אבא. הבנתי. אני כאן משפט. קודם את נותנת מספר, בסדר. לא להתעורר, לא שופטת את הקשוחה בעבודתה. איזה שופטת. כמה אהבה. אמא, מה אהבת בבגד ים? את החגורה? תירוך. היי, תחזרוך. הבגד ים הזה הוא מושלם. הוא לוהט. השופטת על רב. רק לא הבנתי מה זה עושה. זה מעדק קצת יותר את הבגד ים. אפשר להוריד אותה, היא לא חייבת להיות. הנה. האמת היא שאני חושב שאני מעדיף את זה עם החגורה. היא מוסיפה, נכון? איך התחושה להיות בתוך הבגד ים הזה? השופט שואל אותי שהוא מראיין אותי, מה אתה עושה עכשיו? זה שאלתי רק בשביל להיות... נו, באמת נו. 9! שימו את הכיסוי העיניים, אנחנו נמדוד לכם עוד בגד ים. אני באה, מוכנים? כן! שלום משפחת הרסוב, אדפס מאוד טרופי של חופשה. אבא, אתה שותה מאזניים. מה? אתה שותה מאזניים. מה? אתה שותה מאזניים. כן. זה בגד ים שראיתם את הפרינט היפה שלו, מפתח גבוה ברגל, ככה שהוא מעריך בעצם את הרגליים, הוא כזה בגב מבחינת המחסור. העניין היחיד זה שאין לו ממש תמיכה בחזה, אבל יש לו טריק מדהים, וזה בגד ים שאפשר להשתזף דרכו, שזה משהו אדיר. בבקשה! וואו, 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 סקסי, ממה, טרופיקלי. נה, נה, נה. וואו. הם עליצים.
שזה גם דוגמה כזאת? לי. נכון. למה 9 רק ולא 10? 6? לא, ו9 או 6? 9! יש לך גם אותו דבר? תשובה מנומקת במיוחד. מה דעתך? צבעים יפים מאוד, הגזרה שלו מאוד מחמיאה לך, אני מוכרח לציין. מכתב אותך אפילו. וואו. עשר שלי. די! ללבוש אותו לטרסו בחופשה הקרוב שלנו? אפשר. כן? תמתינו כמובן לסוף, לראות את הכל ותרשמו איזה בגד ים הכי אהבתם עליי. ובכלל, עכשיו תשימו את הכיסוי עיניים והולכת למדוד לכם בגד ים מספר 3. ציצי יאבה, לחם יחלבה. מוכנים? הופה, כן, מוכנים. זה בגד ים, צבע אחד, המחיר שלו והמידע עליו מופיעים בתיבת המידע של הסרטון. צבע מאוד קיצי ומגניב, אפילו שהוא לא מלא מלא צבעים ומפושקש. גם קצת יותר סגור, וככה הוא נראה. נעשה לכם סיבוב קטן. אתם יכולים לפתוח. היא בוחנת. איקס מאחור. נכון, איקס מאחור. אני לארבע. שמעתם להראות לארבע? אני לארבע. מה את חושבת על הבגד ים? קודם מספר, לא להתערב לשופטת בעבודתה. עשר. בואי, שיתנו לי. כן, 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 היא אוהבת את אמא שלה, לא משנה מה. זה ניקוד שלך. יש לי כבר את הניקוד שלך. פייר, איש, לבה. הצבע הזה ממש יפה לך. תודה, מאמי, לא הייתי בטוחה. אני חושב שהצבע הזה מאוד מחמיא לך. הוא מתאים לגוון האור שלך, ולכן אני כבר מדרג אותו גבוה יותר. הוא יושב עלייך טוב. אני חושב... נו, תעשו! כל בגדי ים. אני נותן רגע. איזה מתח. אני ממש מפחד לתת את הניקוד הזה. ועדיין גבוה, אהבת אותו פחות מהשניים הקודמים. אם את הולכת איתו לבריכה, אני נותן 10 במקום. אוקיי. אבל אם את הולכת איתו לנופש, אני חייב לתת לו 8. בתור פאשיניסטה, אני חושב שזה... די, ידעת לקקת, השופטת מתפרעת. אני חושב שמהשניים הקודמים, הוא דווקא פחות. פחות. אתם לא חייבים להסכים עם ג'וזף, זה הזמן שלכם להצביע. בסוף הסרטון, נשים לכם סקר. אתם תבחרו מה הבגד ים שהכי אהבתם, תצביעו בסקר למעלה. בין הבודרים נכונה, יוברל הזקן של ג'וזף באריזת מתנה. הפעם משפחת הרסוב שלי לבשתי בגד ים ביקיני, שהאמת לא לבשתי הרבה מאוד זמן. האמת כי פשוט פחות הרגשתי בנוח ללכת עם ביקיני, אבל החלטתי שאין לי מה להתבייש. גם אם יש לי קצת בטן, גם אם היא לא שטוחה באופן מושלם, אני עדיין יכולה להיות גאה וללכת עם ביקיני לחוף. אז יש לי פה בגד ים ביקיני של פילה בצבעים שאני מאוד מאוד אוהבת, אני אראה לכם איך זה נראה. יש לו איזה מין דבר כזה בתחתון שאני לא כל כך מבינה מה עושים איתו, ועכשיו בואו נראה מה לחבר השופטים המכובד יש להגיד לפתוח. מסתבר שאני השופט הבכיר כי אמא נותנת רק ציוני 10. חיים שלי. נכון. אלופה. אני לא מבינה מה עושים עם זה. אם מישהו יודע שירשום לי בתגובות, זה אמור להיות כאילו צמוד כאן, אתה מבין? אני אקח לו את עופרת ויקטים. נאמבר 1. אני ידעתי. שיבן. All the way. נתתי 10. All Israel. 10. קודם כל את לובשת ביקיני, שזה מאוד מאוד יפה לך. תודה חיים שלי. תודה מאמי שלי. אך איזה חיים של אימא. צבעים מאוד יפים. נכון. יושב טוב מאוד על האזור ה... האזור ה... על החלק העליון. על החלק העליון, כן. הילדה לא איתנו. מוכנים לבגד ים הבא? מוכנים. בגד ים מספר 5. קוואדלה. לסגור אותנה, בבקשה. אז כן, משפחת הרסוב שלי, בגד ים נוסף.
זהו הבגיד ים, אתם יכולים לראות את האלמנט פה שאני מאוד אוהבת, למעלה הוא טיפה יותר סגור, פחות חשוף, גם מאחורה, והוא מאוד מחמיא לגוף בעיניי. אוח על הלב הזה. נראה שיש פה שופטת שמנסה להטות, להשפיע על חבר השופטים. ציון שלי, גבירותיי ורבותיי. 9! שהיה פה איזושהי הוראה מגבוה מהשופטת הבכירה שאסור להמרות את פיה. 5 בגדי ים, לכם יש הזדמנות להצביע בסקר איזה מ5 בגדי הים הכי אהבתם עם הבגד ים הזה וחבר השופטים המכובד שלי. אני אגיד לכם שאם הסרטון הזה יגיע ל10,000 לייקים, לייק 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 לייק, תקבלו סרטון המשך נוסף בון ג'וזף מנסה לנחש יחד עם המושקית איזה בגד ים זול ואיזה יקר. זול ויקר! אז כן, שופטים אהובים ונכבדים שלי, אני מאוד מודה לכם על השיפוט. אני ראיתי כמה לקחתם את זה ברצינות. חיים שלנו. לכולנו יש ערוצים, משפחת הרסוף שלי לג'וזף, לי וכמובן לאמושקית. מה הם צריכים לעשות, אמא? להירשם בכל הערוצים שלנו. להירשם בכל הערוצים שלנו. לערוץ של? אמא. לערוץ של? אבא. ולערוץ של? אמא. אל תשכחו לצלצל בפעמון וגם להצביע בסקר למעלה. איזה בגד ים הכי אהבתם וקיבל את הציון הכי גבוה מבחינתכם. אוהב.